כן, אז אנחנו ב-PHP קורס חלק 28. היום אני רוצה להראות נושא של איך מתגוננים מפני התקפות של XSS, מה שנקרא Cross-Site Scripting Attacks. אז בואו נראה את הדוגמה. למעשה יש לי פה קובץ שנקרא שיצרתי בשם search.php. אני במיוחד רוצה להראות איזה קובץ פשוט מאוד. בוא נסגור את הקונסול. אז בסופו של דבר אתם רואים, יש לי פה, בסך הכל אני מדמה, בהרבה מאוד אתרים יש מנגנון של חיפוש. אוקיי, שיש בטן, יש טקסטבוק שרושמים, שאתה בא ורושם משהו והוא מחפש עבורך, כמו גוגל כזה, בכל אתר כמעט שמחבט עצמו יש את זה. אז למעשה אני רוצה להראות איך אפשר לתקוף את הנושא הזה אם זה לא מוגן כמו שצריך. אז בהתחלה אנחנו נראה, כשזה ללא הגנה, איך למעשה מתבצעת ההתקפה. ולמעשה אחר כך אני אראה גם איך להתגונן, איך צריך להתגונן מפני התקפות כאלה. כמובן שזה לא, יש סוגים נוספים של התקפות, זה התקפה הראשונה שאני אראה. אז בואו נעבור על הקובץ, search.php. קובץ פשוט, התמיכה היא ב-jQuery. פה כשהדוקימנט עולה, כשהדוקימנט נטען, אז למעשה אני פה עושה setup. זה רק פונקציה אחת שלמעשה תומכת במנגנון הזה של ה-find. אם אני טוען את הקובץ, בואו נעשה refresh. יש פה את ה-find here, אז כאילו enter your value הייתי צריך לרשום, ואז כשאני לוחץ אז זה נעלם. אז זה למעשה הפונקציה הזאת, זה יותר קטע של ויזואלי. עכשיו אנחנו עוברים פה לקוד, יש פה form מאחורי הקלעים, שכולל את הטקסט הזה, את הטקסט בוקס הזה, שפה זה יהיה למעשה search value שאני ארשום, הערך שאני ארצה לחפש. ובסך הכל submit search שהולך ומחפש. עוד דבר אחד שהוא מאוד חשוב, המתוד זה get. אוקיי, אנחנו נוכל לראות את ה-query string. ו-action, פה יש מבנה מיוחד של למעשה, זה משתנה גלובלי של ה-PHP, שהוא פשוט יחליף את השם קובץ שאני קורא לו, זאת אומרת הוא יחליף את זה ב-search PHP. הוא יחליף את השם בהתאם לשם ש... הוא נקרא ממנו. אוקיי, אז אם אני ארשום search PHP, אז זה מה שיהיה כאן בתור האקשן. זאת אומרת, הוא ישלח את הדף בסופו של דבר, את הפורם, הוא ישלח לעצמו לבדיקה. ופה אנחנו רואים את הקוד שלמעשה מטפל, עושה את הסוג של ולידציה. זה הטיפול בפורם עצמו. זאת אומרת, הפורם, כשאני עושה submit, שולח את זה לעצמו, לטופס, שזה למעשה המבנה הזה, ה-PHP self הזה. ואז הוא עובר פה לקוד של ה-PHP כדי לטפל. ואז פה מה שעשיתי כמה דברים. עשיתי set cookie כדי להראות איך אנחנו יכולים hijack, כאילו לחטוף קוקי, זה סוג ההתקפה למעשה. קוקיז למעשה, אני לא ממש עשיתי סרטון על קוקיז, אני קצת יראה קצת קוקיז, אבל אני אעשה סרטון נפרד כי יש לזה כל מיני attributes וצריך לראות איך מתגוננים, כי גם ליצור קוקי צריך לדעת איך. אז פה פשוט אני יוצר קוקי בצורה הכי פשוטה, נותן לו טיים של זה בשניות כאן, אז לעוד שעה. זאת אומרת שהקוקי הזה רלוונטי לעוד שעה, אז למעשה הדף הזה יוצר קוקי. וכאן מה שאני בודק, אני בודק עם ה-request אני מקבל את ה-search value. search value זה למעשה, אתם רואים, מה שאני מקליט פה, זה הערך פה. בוא נחזור. אז אני מקבל את זה למעשה. פה יש לי את ה-protected, זה הקוד שעושה את ה-protection, ואנחנו נגיע אליו למעשה אחר כך, בלקראת הסוף, כשנראה את ההגנה. וכאן זה קוד שהוא לא מוגן, אוקיי? ופה אני למעשה מקבל את הערך שאני רושם, נגיד אם אני רושם דורון, אז ה-search יהיה פה דורון. דולר search יהיה דורון, ופה אני מדפיס את ה... ערך, ולמעשה השילוב, ההתקפה למעשה נמצאת פה, בפרינט הזה.
וזה מה שנקרא Reflected XSS. מה זה אומר Reflected XSS? למעשה אני שולח את הקוד, את הקוד JavaScript שאני אשתול, אוקיי, ועוד מעט אני אראה איך בדיוק הקוד נראה, והוא למעשה יתבצע בפרינט. אם אתם רואים, פה אם אני מכיל נגיד את הערך דורון, אז אין שום בעיה, כי למעשה פה הוא מבצע, הפרינט לזה למעשה, פרינט למעשה הולך ובונה רנדר דף HTML חדש, אוקיי, ובונה, וזה למעשה מופיע כ-HTML, אוקיי, כ-HTML, וגם כ-JavaScript, זאת אומרת כל הקוד הזה, כל מה שאני שולח בפרינט, כל מה שאני שולח בפרינט, בסופו של דבר זה רנדד כ-HTML, כ-JavaScript, ולא כקוד PHP. אז למעשה מה שאני רוצה לעשות זה אם אני אצליח לשתול, לגרום לזה שדולר סרצ' יכיל קוד JavaScript תקין, והפרינט הזה פה ישלח אותו בחזרה לבראוזר, אז למעשה הבראוזר יבצע את הקוד JavaScript שהיוזר הכניס פה בדאטה. אוקיי, אז בואו נעשה ניסיון. אז דבר ראשון אני רוצה להכיר עוד כלי נוסף שאנחנו הולכים להשתמש, נתחיל להשתמש בו הרבה, זה נקרא פידלר, Web Debugger. למעשה הכלי הזה הוא מאוד מאוד שימושי, ואנחנו נעשה בו הרבה שימוש לנושא של בדיקת חדירות באפליקציות Web. אז אנחנו רואים פה למעשה כמה דברים. בואו אני אעשה בקשה אחת, ונראה. אז אני סתם רושם פה ערך דורון, זה דאטה בלי סקריפט, אני לא מנסה לעשות חדירה כרגע. ואני עושה search, עכשיו פה אתם רואים, למעשה אני לא עשיתי חיפוש בדאטאבייס, אז תוציא לה את הדוגמה שתהיה פשוטה. אז סתם עשיתי איזה פונקציה רנדום, שהיא כל פעם תיתן לי תוצאה אחרת. ולמעשה מה שאנחנו רואים פה, מה זה ה-reflected XSS הזה, זה אומר, שאם אתם שמים לב כל search שיש, אז הוא גם בתחילת ה-search, הוא רושם we have found la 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 for מה שחיפשתם. זאת אומרת, הרפלקטד זה שהוא לוקח את הערך שאני נתתי לו ועושה לו רנדר, מדפיס אותו במסך בתוך ה-HTML, למעשה הוא זורק אותו בחזרה ל-HTML, הפעם כקוד, אבל, אוקיי? ואז פה למטה יהיה לי כניסות, נגיד בגוגל, אז יהיה רשום, אתה יודע, זה רשום בגוגל we have found la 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 מיליון רשומות, וכולי, ואז למטה יש פה כניסה ועוד כניסה ועוד ווב ועוד עוד לינק ועוד לינק ועוד לינק וכולי, אוקיי? אז פה אנחנו רואים, עכשיו בואו נראה את הבקשה שעשיתי. סליחה, יש מצב שצריך לשים את זה בקפצ'ר, אפשר ללחוץ פשוט פה, כי פשוט כרגע לא בקפצ'ר. בואו נמחוק את הרשומות שהדף יהיה פה נקי, ואני יכול ללחוץ פה והוא יעביר את זה למצב של קפצ'ר, או חילופין, אני יכול ללכת capture traffic F12 פה. ואז אני אבוא ואעשה עוד פעם את הדורון הזה נגיד. ולא משנה שעכשיו זה פשוט רנדומלי, אבל בואו נחזור לפידלר. והנה אנחנו רואים את הבקשה שלנו, רואים result 200. אוקיי, סטטיסטיקות לא כרגע מעניין. ואז פה מה שאני רואה, החלק העליון, זה למעשה ה-request שלי. אז אתם רואים שאני למעשה שולח את ה... קוקי, את הקוקי, כן, למעשה שיצרתי, איפה איזה קוקי, מה זה עשית שווה זה? בואו נחזור לקוד. למעשה זה השורה הזאת. אתם רואים, זה ה-key וזה ה-value. זה הערך הזה, זה אומר שלכמה זמן הוא יהיה, אז הוא יהיה שעה. אוקיי, ולמעשה פה מה שאני רואה חלק תחון זה יהיה הערך המוחזר, מה אני מחזיר, ה-output. אז החלק העליון זה ה-request, כמו שאמרתי, ואנחנו רואים פה את הקוקי. ואנחנו נעשה עוד שימוש, יש את ה-composer, שלמעשה אנחנו נשתמש בו בדוגמאות הבאות, שאנחנו נרצה להראות מה שנקרא רגישויות באפליקציות Web. וזהו, ופה יש found, אפשר למצוא, לצמצם את הערכים, הוא מוצא רק את מה שקשור ל-localhost. ויש פה עוד כל מיני דברים נחמדים שאנחנו נשתמש בזה בהמשך. אז עכשיו אחרי שראינו את הפעולה הזאת, אז אנחנו בסרטון הבא כבר, נתחיל עם, בתחילת הסרטון נתחיל עם הבדיקות, עם ההק, עם מה של ניצול הפרצה.